ואיזה השם יסבורך, בסייעתא דשמיא, אנחנו עומדים כמה ימים לפני ראש השנה, לפני יום הדין, ואנחנו יודעים שיש מצווס תקיע שויפו, שעל ידי מצווס תקיע שויפו, כתוב שהקדוש ברוך הוא אויב מכיסי דין לכיסי רחמים. ובעזר השם היום אנחנו נדבר כמה הלכות של המוקש של תקיע שויפו, כמה תקיעים צריכים, למה אנחנו תוקעים כל כך הרבה תקיעים, וגם את הצורה של התקיעים ומה צריכים לתקוע, בעזר השם יתברך. כתוב בתורה, זה גמרא בסוף מסכת ראש השנה, וכתוב בשולחן ערוך בסימן הלכות ראש השנה, סימן טוב קופצדי, כמה תקיעס חייב אדם לשמוע בראש השנה? 9. מן התורה בן אדם חייב לשמוע 9 תקיעס. איזה? למה תקיעס? והלושן הוא תקיעס, אבל כמה תקיעס? מה זה? אומרת הגמרא שם, כתוב 3 פעמים בתורה תרועה, 3 פעמים בתורה תרועה, פעמיים בראש השנה, ופעם אחת ביובל, שביובל פעם 50 שנה ביום כיפה של יובל, גם כן תוקעים שופר, וגם שם כתוב תרועה. 3 פעמים כתוב תרועה. הגמרא אומרת, הפעם אחת שכתוב ביובל הולך גם לראש השנה, והפעמיים של ראש השנה הולך גם על היובל. זאת אומרת, בין ראש השנה כל שנה, ובין ביום כיפה של היובל פעם ב-50 שנה, צריכים לתקוע 3 תרועות. זה כתוב. אחרי זה אומרת הגמרא, אבל כל תרועה, מה זה תרועה? תרועה. כל תרועה צריך גם תקיע לפניהו, או תקיע לאחר. זאת אומרת, חייב להיות מלווה בלושן שלנו. כל תרועה צריך להיות מלווה עם תקיע לפניהו ותקיע אחריה. כמו רבה, יש גבה בצד ימין וגבה בצד שמאל. שמש משמש מצד ימין, צד שמאל. תרועה צריך לפני תרועה תקיע. זאת אומרת, אם כל תרועה צריך תקיע לפניהו או תקיע לאחר, וכתוב בתורה 3 פעמים תרועה, וכל תרועה הוא עצמו כבר משולש. אם כתוב תרועה בכוונה הוא תקיע, תרועה, תקיע. אז אם כן, ו3 כפול 3 זה 9. וזה הכוונה שכתוב כאן, שכמו תקיעס חייב אדם לשמוע בראש השנה, 9. זה המוקר שבין התורה צריכים 3 פעמים, ובלושן תרת, תרת, תרת. תקיעו, תרועו, תקיעו. תקיעו, תרועו, תקיעו, תקיעו, תרועו, תקיעו. זה דרייסה. נו, אז אם זה מאוד, מאוד מעט. אנחנו עושים, מה אנחנו עושים כל הדברים האלו? אומרת הגמרא, תקיע, אנחנו יודעים מה זה תקיע. תקיעו, תו, זה ישר. מה זה? תרועו. הגמרא אומרת, אין יודע מה זה תרועו. אומרת הגמרא בסוף ראש השנה, אומרת, הגמרא מסתכלים בתרגום. בתרגום כתוב יבובה. תרועה זה יבובה. מה זה יבובה? כתוב בנובי, כתוב ותיה בייב אים סיסרו. האמא של סיסרו, הוא היה הראש הגייסים במלחמה, וסיסרו לא חזרה אחרי המלחמה, הוא לא חזר אחרי המלחמה, ואמא שלה דאגה והיא בכתה, ותיה בייב אים סיסרו, היא בכתה. מה יודעים? שיבוב הכוון לבחייה. זה שכתוב בתורה תרועה, ניגון כמו בכי. אז אנחנו מתקדמים, יודעים שתקיעו זה ישר, ותרועה זה בכי, קול של בכי. אומרת הגמרא, מה זה בכי? אנחנו לא יודעים מה זה בכי. בכי, יש שני סוגי בכי. יש גנוחי גונח,
או יוליל ילולי. מה זה? יש תחילת בכי, יש סוף בכי. תחילת בכי, בן אדם עושה ככה, זה תחילת בכי. סוף בכי, ילולה. נקודות טנטנות. זה סוף בכי. מה הכוונה? תרועו. תחילת הבכי, רק גנוחה, או בלושן שלנו שבורים, או אולי זה רק סוף הבכי תרועו, גם נקודות טנטנות, או אולי זה שני ביחד, תחילת הבכי וסוף הבכי. לא יודעים. ואנחנו פה מדברים רבו ישראל במצווה דאורייתא. ואם אנחנו לא עושים את המצווה כתיקונו, אז לא יוצאים. אז לא יוצאים בדיעבד. אומר השולחן ערוך, אומר הרמב״ם, היות שאנחנו לא יודעים כוון עשה תורה. אם זה או שבורים לבד, או תרועו לבד, או מבין שניהם שבורים תרועו. אז כדי לצאת המצווה דאורייתא, התשע קהילות, השלוש פעמים תרועו, כדי לצאת התשע קהילות, צריכים לעשות שלוש פעמים שלושתם. שלוש פעמים שבורים תרועו, שלוש פעמים שבורים לבד, ושלוש פעמים תרועו לבד. אם תקיע, זאת אומרת שלוש פעמים תשרת, שזה ארבע תשרת תקיע, שבורים תרועו תקיע, שלוש פעמים זה 12, אולי זה הכוונה של התורה. אולי ושלוש פעמים תשעת, אולי רק שבורים לבד, תקיע שבורים תרועו, תשעת, זה עוד תשע. 12 ועוד 9, זה 21. אולי הכוונה, רק תרועו, רק תרעת. אז עוד פעם, שלוש פעמים תרעת, עוד 9, 21 ועוד 9 זה 30. זאת אומרת, כדי לצאת הפושט הפשט בפוסוק. פוסוק יש לנו את מנטר שלוש פעמים תרעת, שלוש פעמים תקיע, תרועו, תקיע. ואנחנו לא יודעים מה זה תרועו, ועושים שלוש פעמים תשרת, אולי זה כבול לסתירה, שלוש פעמים תשעת, ושלוש פעמים תרץ. לחוירה, אפשר לשאול שאלה פשוטה. מה נושך? נעשה רק שלוש פעמים תשעת, תקיע, שבורים, תרועו, תקיע. מה נושך? אם זה השבורים לבד, יש לי. אם זה תרועו לבד, יש לי. אם זה שניים, יש לי. למה צריכים לעשות שלושתם כל אחד לבד? אומרת הגמור, לא, אי אפשר. למה? שאם נגיד זה רק השבורים לבד, תקיע שבורים, אז התרועו אסור להפסיק. אם זה שבורים לבד, חייב להיות שבורים עם תקיע לפונאו ותקיע לאחריו. אסור לעשות כל אחר ביניהם. וכן אם זה תרועו לבד, צריך להיות תקיעו, תרועו תקיע. אי אפשר להוסיף שבורים באמצע. ולכן אין לנו ברירה רק לעשות שלוש פעמים תשרת, שלוש פעמים תשעת ושלוש פעמים תרעת. וכל שלא עשו את השלוש פעמים אלו, אז הוא לא יוצא סופק אם הוא יוצא דאורייתא. עד כדי כך, עד כדי כך, ממילא אומר, מה קורה בן אדם יודע רק תרעת לבד? או יודע רק תשעת לבד? אומר אביר הלוכה, בתוף קוף, בפי בייס, הוא לא יכול לברך. הוא לא יכול לברך. למה? בגלל שסופק, אמרנו עכשיו, סוף מן התוירה יכול להיות, זה או תשרת, או תשרת, או תרת. אז כל זמן שהוא לא עושה את שלושתם, מן התוירה לא יהיו לו, זה סוף את הרייסה, לא יכול לברך. מה הוא יעשה מאביר הלוכה? שיברך בלי ברוכה. שיתקע בלי ברוכה, בלי ברוכה. אבל מה? אבל ברוכה רק אם הוא יודע לוודאי על הכל. ולכן מה? ולכן אומר המשתברורה, הוא מוסיף, הוא כותב בסימן תוף קוף צלי בייס, סבקות ניוד בייס, תוף קוף צלי בייס, קוד ניוד בייס, כותב המשתברורה, ויש בכאלה מחזוירים שבין שלוש תשרת לשלוש תשעת יש איזה ירוצן.
גם בין התשת לתרת יש גם כן ירוץ. אומר המשנה ברורה לכתחילה, זה לא ראוי להגיד את הירוץ. למה? שכל זמן שלא עשיתי את השלוש סטים, שלוש תשרת, שלוש תשת, שלוש תרת, יש לי סופק, אולי עדיין לא קיימתי את המצווה. ואם כן, אסור לדבר. כל אחד יודע, אם אחד עושה ברוך על מצווה, כל זמן שהוא לא גמר את המצווה, אסור לדבר. הוא רק, אולי הוא עדיין לא, הוא לא יצא בכלל. ולכן לכתחילה הוא אומר, מי שאמר את זה, יש כאילו, הוא מביא, יש נוהגים כאלה, להגיד, מי יש לו מנהג להגיד, שהוא יגיד, כל אחד לפי מנהוגוי, אבל המנהג שלנו לא להגיד את זה, בגלל שסופק, אולי עוד לא יצא את המצווה. ברגע שגמרנו את התשרת, תשת ותרת, אז אנחנו אומרים, ירוצן שכל המלוכים שיועצים מן התשרת, מן התשת תרת, שימליץ טוב בעדינו, זה אנחנו אומרים רק אחרי שגמרנו את השלוש אלו. זה השלושים קוילוי שאנחנו עושים, וקוראים לזה תקיאס דמיושף. תקיאס דמיושף. למה קוראים לזה תקיאס דמיושף? מעיקר הדין אפשר לשבת בשעת התקיעה שופר. אפשר לשבת. רק המינהג של בני אשכנז לעמוד. בני ספרד באמת יושבים. בשעס התקיאס אלו יושבים, בני אשכנז עומדים, ואומר המשנה ברורה, אמנם, אומר חפץ חיים שאנחנו עומדים, אבל היות שמותר לשבת, קוראים לזה תקיאס דמיושף. אז עכשיו ברור לנו למה מיד אחרי הברוכס מברכים את לשמוע כל שויפו ושחיונו, ושומעים 30 קוילויס, ובזה יוצאים. היה השאלה, יש בית חולים פה בבני ברק, בית חולים מעייני הישוע המפורסם, והמייסד הצדיק, הצדיק בלתי נשכח, בעל חסד גדול, דוקטור מוישה, הרב דוקטור מוישה רוטשילד, זכר צדיק לברוך הצדיק גדול, הוא היה אחרי שכל בית חולים יהי על פי הלוכה, על פי דיקטוק הלוכה. הוא בא לשאול שאלה מעניין מאוד. יש אנשים שנמצאים בטיפול נמרץ, שממש אוטוטוט, הם לא יבעל מהודאים, ולא יבעל מדוסי. הם עדיין אוטוטוטוטוט. אבל רוצים לתפוס עוד מצווה. לפני שעולים לגן עדן, רוצים לתפוס עוד מצווה, מצווה תקיעה שויפו. אבל אומר הרב מוישה זצ"ל, הוא אומר שאם סוף כל סוף, היות שהוא מאוד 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 חלש, יכול להיות שהשויפו יכול להזיז משהו וחולילה לגרום משהו לא טוב. ולכן הוא בא לשאול את רבינו ניסים קרליץ זצ"ל, כמה לתקוע המינימום כדי שיחיה המקסימום. מצד אחד הוא חייב, רוצים את המצווה. אז יש, אבל הוא לא רוצה עכשיו להיכנס לכל הפלפול שיש כאן, אבל יש משנה ברורה בשתי מקומות שהמשנה ברורה אומר שבשעס הדחק גדול הוא מביא, אני אגיד לכם את סיפור אחד שהוא אומר, הוא מביא שם. המשנה ברורה כתב סיפור מעניין מאוד, שהיה עיר, עיירה, שהיה להם שויפו, וערב ראש השונה נגנב השויפו. היום, ברוך השם רבו ישראל, אנחנו בכל עיר, יש שפע של שויפויס, שבכל עולם לא חסר שויפויס, כן? פעם שויפה היה דבר יקר, טוב ולא מצוי, אז מה עושים? שלחו גוי להביא שויפה. אותו שנה ראש השונה היה יום חמישי ויום שישי. הגיע יום חמישי בבוקר, ראש השונה בבוקר, הסתכלו לכיוון היער,
אולי הגוי מגיע בסוס ועגלה עם השויפור. אין קויל ואין עונה. אין גוי ואין שויפה. שחריס, מוסף, הולכו הביתה בצער גודל, מנחה, ליל שני של ראש השונה, אין שויפה. אוי, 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 איזה צער, איזה צער. נו, אולי ירחם למחרת. יום שישי בבוקר, מגיעים לבית הכנסת, עצוב, אין שויפה, שחריס, מוסף, אין שויפה. הולכים הביתה, סודס ראש השונה, מנחה, מסתכלים לכיוון היער, אין שויפה, אין גוי, אין שויפה. אז באו כבר לבית הכנסת, היה יום שישי, התפללו שם מערב בפלאג, מתפללים כבר מערב, קבול השבס, מערב, ברוך את השם הקדיש השבס, מוגנובס, עולינו, לדוב לשם עירי ואישי, יוצאים בבית הכנסת, מסתכלים לכיוון היער, פתאום מגיע, גוי, ככה על הסוס, עם שויפה ביד. איי, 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 איי. מה עושים? מה השאלה? היום ראש השונה, לפחות יום שני של ראש השונה נשמע שויפה. מצד שני זה כבר קיבלו שבס, זה שבס! שבס קוידש. שבס אסור לתקוע בשויפה. אז מה עושים? מצד שני זה ועד היום, זה עוד לפני שקיע. זה לפני שקיע, אז זה גם שבס, וגם ודה, זה ודה, זה לא ראש השונה, זה ודה ראש השונה, זה עדיין יום. יש חיו לשמוע שויפה. אבל מדרבונון, כל האיסה של שויפה זה רק דרבונון. הם אמרו והם אמרו אליי. אז המשתבור מביא שם את התז, שבתז כתוב, אומר התז, המשתבור מביא אותו בסימן תוף ריש, סבקוטן זין, סימן תוף ריש, סבקוטן זין, שהתז אומר, בחי גוונה, שיתקעו, לא לברך, אי אפשר לברך, בגלל שזה שבס כבר, זה פגיע בשבס, אבל שיתקעו המינימום. מה זה המינימום? רק עשר קוילס. פעם אחת תשרת, פעם אחת תשת, ופעם אחת תרת. תשרת ארבע, תשת עוד שלוש, זה שבע, ותרת עוד שלוש. ככה מהמשבוע, וגם אותו דבר הוא כותב בסימטוף קוף פי ווב, סבקוטן היי, גם כן, שם יש ציור שאחד יש לו מודר הנור משויפור, כותב שם המשתבורה שהתקע את המינימום, עשר קוילס, מוירדיק. אז אמר רבינו ניסן קרליץ הצל, רואים מפה שבשעה סתחה גודלו, סומכים על העשר קוילס. ולכן אמר רב ניסן להרב דוקטור מוישה רוטשל, זכר צדיק לברוכה, שלחוילים אלו, אם באמת זה כמו סופיק מאוד, הוא חייב לצמצם המינימום שבמינימום, בשעה סתרק אפשר לתקוע עשר קוילס. עכשיו, נחזור למסלול שלנו. אנחנו עכשיו דיברנו ששלושים קוילס אנחנו תוקעים בהתחלה אחרי הבוקר. ממשיכים הלאה. מה קורה כל המשך התקיעס? התשובה הוא, חז"ל אמרו שלכתחילה צריכים לתקוע בשעס הברוכש במוסף, שיש לנו שלוש ברוכש, מלכיוס, זכרוינוס ושויפרוס. חז"ל אמרו שצריכים לתקוע בשעס הברוכש, בשעס המלכיוס, בשעס זכרוינוס ושעס השויפרוס. יש בזה שתי מנהוגים, יש השולחן ערוך ורמו. השולחן ערוך והבני סברד וגם אצל החסידים יש, הם תוקים גם בתפילת לחש. זאת אומרת, בתפילת לחש מתחילים מוסף כולם ביחד בלחש, אומרים כשמגיעים בסוף מלכיס אז מחכים שמה, כשהרב מגיע למלכיס עושים דפיקה על השולחן ואומרים, ולא אומרים שום דבר, זה באמצע 18, שום דבר, תוקים את התוקים,
מה תוקים? תשרת, תשת, תרת, עשר כוי לויס, תוקים שמה. ממשיכים הלאה, זכוי נויס, בלחש, עוד פעם, עשר כוי לויס, ועוד פעם בשויפרויס. אז בלחש יש כבר עוד 30 כוי לויס. זה לפי נוסח בני ספרד ונוסח נוסח ספרד. הרמו או בני אשכנז בלחש לא תוקים, רק בחזור סשץ. בחזור סשץ תוקים בעל כל ברוכה. תשרת, תשת, תרת, עשר במלכיס, עשר בזכוי נויס, עשר בשויפרויס. למה שחזל אמרו שצריכים לתקוע בשעשר ברוכס, ויש מחלוי כסוף ראשונים, מה יותר חשוב? אם יותר חשוב התקיעס הראשונויס, מה שאומרים, מה שאומרנו זה התקיעס דמיושף, זה יותר חשוב, או לא? או יותר חשוב, איקי בשעשר ברוכס. יש תויסס במסכס פסוחים, בפרק ארבעי פסוחים, ששם משמע שאיקה תקיעס, איקה מצווה הוא בשעה עשר ברוכס, מברכים לפני חיין, היות שתוקים לפני חיין, ומילא מברכים. אבל איקה מצווה הוא בשעה חזור סשץ. יש רישיינו לו, יש רישיינים שאומרים רבנו תם ועוד, משמע שאיקה הוא בהתחלה, ומוסיפים עוד פעם בשעה עשר ברוכס. אבל עושים שניהם. מה העניין? בגלל יש חזל אמרו שיש עניין ותהיה באים סיסרו כתוב שם במדרש שהיא בכתה מאו קוילויס, היא בכתה מאו קוילויס, היא בכתה, והיות שהיא בכתה הורים מזה שיש עניין של יבובה מאו קוילויס, ולכן יש עניין שאנחנו גם כן בראש השונה לתקוע מאו קוילויס. אם יש לנו מאו קוילויס, אז יש לנו עכשיו ככה, אמרנו כבר שיש לנו 30, בהתחלה עושים 30, בכל ברוכה, מלכיס, זכוינס ושויפרויס, 10. עכשיו, כל ברוכה אנחנו תוקים, תשרת, תשעת, תרת. אז לפי בני ספרד ונוסח ספרד, שתוקים גם בלחש וגם בחזור סשץ, יוצא ככה, שבלחש יש עוד 30, עשר מלכיס, עשר זכוינס, עשר שויפרויס, וגם בחזור סשץ, עוד פעם 30, עשר מלכיס, עשר זכוינס, ועשר קוילויס ושויפרויס. אז יש להם כבר 90 קוילויס, 30 לפני בדמיושף, 30 בלחש, זה 60, ו-30 בחזור סשץ. אחרי זה, אחרי ה-18, אחרי אין כלכנו, לפני עולנו, יש כאלו שתוקים לפני אין כלכנו, יש אחרי אין כלכנו, עוד 10, אז יש להם כבר 100 קוילויס. זה לפי נוסח ספרד או בני ספרד. לפי בני אשכנז, שאנחנו לא תוקים בלחש, אז יש לנו 30 קוילויס של לפני, בדמיושב לפני 18, יש לנו 30 בחזור סשץ, עשר מלכיוס, עשר זכוינויס ועשר שויפרויס, אז יש לנו 60, חסר לנו עוד 40. אז אחרי 18 אנחנו עושים פעם אחת סט של 30, דהיינו שלוש תשרת, שלוש תשת ושלוש תרת, ופעם אחת עוד פעם עשר קוילויס להשלים למאה קוילויס. זה היסוד של מאה קוילויס, ולכן אנחנו תוקים גם לפני 18, גם ב-18 וגם אחרי 18. הברוכה מברכים רק בהתחלה, והברוכה הולך על כל התקיעס, ולכן אומר המשנה ברורה לכתחילה לא לדבר עד אחרי כל המאה תקוילס. ותשימו לב, בסוף אנחנו אומרים בתקיע אחרינו, אנחנו אומרים תקיע גדולו. למה תקיע גדולו? לסמל ולסמן שעכשיו גמרנו את המאה קוילס. אבל לכתחילה אסור לדבר מהתחלה עד הסוף. תפילה מותר, מותר להגיד, אנחנו שרים ביחד עם החזן, שמחו לירצחו, כן? אפשר, כל ינוני תפילה אפשר, כל ינוני תפילה. או מי שגמר 18 מוקדם ומחכה יכול להגיד תהילים,
כן? לא ללמוד, ללמוד לא. ללמוד זה כבר לא תפילה, לא קשור לפה. אבל כל סוגי תפילה זה קשור לפה. או מי שצריך לצאת יכול לברך אשר יוצא, גם יכול לברך. זה הכל עניין לתפילה וברוכס, זה מותר להגיד. אז עכשיו דיברנו על המיניין, כמה אני חייב מן התוירה, וכמה הוסיפו מדרבונון, רופי מיניק, להגיע למאה קוילס. וכל העניין של מאה קוילס, רבו ישראל, זה רק בבית הכנסת בשעת התפילה. מי שנמצא בבית, הולכים לתקוע למישהו בבית, לאיזה חולה או איזה אדם מבוגר או איזה אישה או לנשים, הם רק צריכים לשמוע את עיקר הדין. מה זה עיקר הדין? העיקר הדין הוא שלוש פעמים תרת, תקיע, תרוע, תקיע. ומה זה תרוע? אנחנו לא יודעים מה זה תרוע, ולכן הם צריכים רק לשמוע את השלושים קוילס. שלוש פעמים תשרת, שלוש פעמים תשעת, ושלוש פעמים תרת. כל מי שלא נמצא בבית הכנסת ותוקים בשבילו בבית, זה מה שעושים. מי מברך? הבעל תוקע, הוא כבר יצא. אם הבעל תוקע עוד לא יצא, אז הוא מברך, הוא מוציא אותם. אם הוא כבר יצא, עדיף שמישהו יוצא, שהוא יברך בעצמו, הוא יברך בעצמו. הברוכס, הוא מברך את השתי ברוכס לשמוע כל שויפו ושחיונו. והבעל תוקע, תוקע בשבילו. אם הוא לא יודע לברך או קשה לו לברך, אז מדין ארבוס כל ישראל ערב עם זה לזה, הבעל תוקע גם מברך בשבילו לשמוע כל שויפו, את השתי ברוכס, ותוקע ומוציא אותו. זה צורת התפילה. עכשיו, עוד נקודה חשוב מאוד, שיוצא שמיש התקיעס לפני התפילה, זה יצאנו כבר דרייסה. פשטש יצאנו דרייסה כבר לפני כן. מה שאנחנו תוקים עוד פעם בשעת התפילה, זה בשביל המיניק. היה שאלה מעניין מאוד, לפעמים יש אנשים שלא הספיקו להיות בבית הכנסת בשעת השלוש של דמי יושב, הם באים רק יותר מאוחר, יותר מאוחר. אם כן, הם מכוונים אחר כך בתקיעס לצאת בתקיעס. אבל יש פה דבר מעניין מאוד, נשים לב. הבעל תוקע מכוון בשביל כל הציבור. לכל הציבור עכשיו זה רק תקיעס משום מנהג. זה לא דרייסה. זה שבא מאוחר, או הוא רוצה לצאת המצווה דרייסה. או אפילו האישה, יש נשים שלא היו בהתחלה, הם באים יותר מוכח, הם רוצים לצאת הקיים דרייסה. אנחנו יודעים שהם צריכים כרחוון, שתמיד צריכים כוונה של התוקע להוציא במצווה דרייסה, והשומע לצאת מצווה דרייסה. אבל פה יש דבר מעניין מאוד, שהבעל תוקע מכוון לעשות מצווה דרבנן. והוא צריך את הכוונה של מצווה דרייסה. איך אפשר שאחד מוציא את השני? שאלה מעניין מאוד. השאלה הזו פעם שאלנו את הגאון רבי אלישיב זצ"ל. אז הגאון רבי אלישיב אמר שמצווה צריך כוונה, זה צריכים לכוון לשם מצווה. עצם הדבר שהוא אפילו הוא מכוון למצווה דרבנן, זה גם נחשב. לא צריכים לדרבונן דרייסה, זה כבר לא משנה. מצווה צריך כוונה שאני עושה את זה לשם מצווה. הוא כיוון לשם מצווה, זה מצווה. הגם שבעל תוקע מכוון למצווה של התקיעס בשעס המוסף, שאולי זה רק מיניק, אבל זה לשם תקיעס מצווה. כוונה זו מספיק גם להשמע שצריך התקיע דרייסה. כך ענה הגאון רבי אלישיב, מורן הגאון רבי אלישיב זצ"ל. שאלתי פעם את מורן ראש הישיבה ורבינו גרשן אדלשטיין זצ"ל, מה הוא היה בעל תוקע בישיבה 80 שנה, רבו ישראל, 80 שנה הוא היה בעל תוקע, בעל תוקע. בטוח לנו שגם השנה הוא ימשיך לתקוע למעלה, למעלה גם בגן עדן ימשיך לתקוע.
אז שאלתי אותו פעם, מה קורה מישהו בא יותר מאוחר, איך הוא יכול לצאת עם הדרייסה? אז רבינו גרשן אמר דבר מעניין מאוד, אצלי בכל כל פעם שאני תוקע, אני מכוון לכל אחד מה שהוא צריך. מי שצריך שזה דרייסה, זה דרייסה, דרבונון, דרבונון, זאת אומרת, אפילו כשהוא תקע בשעס, החזור השעץ, שזה רק כבר פעם שנייה, הוא גם כיוון שאם יש פה מישהו שצריך את זה דרייסה, שיהיה לשם מצל דרייסה. אז ממילא פשוט, יש לי כבון לסכול גם דרייסה, דרם דרבונון, אז פשיטה שכל אחד יצא בהכל. רק לציין, מעניין, אמרנו שלומדים תראו באמא של סיסרו, שכל היסוד של תרועו מאמא של סיסרו, והוא מביא פה, המשתבור מביא את זה בשעה ציין, דאלפינון מאמא דה סיסרו דקסיב בי ותהיה בייף, השעה ציין פה בסימנטוב קבוצה לי סיבקות בייס, זה גמורה. מעניין מה לומדים מאמא של סיסרו, מאמא של גוי, מה לומדים ממנה? אז ראיתי שמביאים שהעניין הוא בשם רב איצל, בשם רב איצל, שהוא אמר רב יצחק, הגאון הצדיק רב יצחק בלאזר, אז הוא אמר שסיסרו אמר לאמא שלו שבסוף המלחמה אני אחזור הביתה. המלחמה נגמר והוא לא בא, אז האמא התחילה לדאוג, איפה הבן שלו, אוי, אולי הוא נהרג. אולי, אמרו לה, לא, הוא לא נהרג. איפה הוא? למה הוא לא בא? הפוך, הוא ניצח, ועכשיו הוא סופר כל השולול, הוא מחלק כל השולול שהוא תפס, הוא מתעסק בזה. אבל היא לא קיבלה, לא. ניסו לנחם אותה והיה שם ויכוח. אז זה בא לרמז לנו גם כן, שאי אפשר לדעת, אף אחד לא יודע, זה יום הדין, ואדם צריך לדאוג, לא להגיד, אני בטוח שהכל בסדר. בא לרמז לנו גם כן על התרוע, לרמז לנו שלדאוג, לעשות תשובה, בתקיעס השויפה זה בא, כמו שכתוב ברמב״ם, היתוק השויפה בעיר, ואום לא יחוד, שומעים שויפה זה בא לעורר אותנו את השויפה, את התשובה. עכשיו ככה, דיברנו על התקיעס, כמה צריך תקיע שויפה דרייסה, אחר כך יש לנו עניין של מאה קוילויס, בשעס התפילה משלימים למאה קוילויס על הדרבונון, ומי שזה לאלו שיש בבית הכנסת, הולך התחילו לא לדבר עד אחרי התקיע האחרון, אבל מי שבבית תוקים רק הדרייסה, רק השלושים קוילויס. מה זה תקיע? מה זה תקיע? תקיע זה כמו שאומרים, טוט. זה תקיע רגיל, זה תקיע רגיל. מה קורה לפעמים, שויפה זה כלי שמאוד קשה לשלוט עליו, כן? לפעמים זה טיפה עולה ויורד, טיפה עולה ויורד. אז מובא בשם רבי שואל עם דיסקין, מרל דיסקין, הוא מאוד הקפיד, שאם זה עולה ויורד, זה כבר לא תקיע, זה כבר לא ישר. מצד שני, מובא בשם הלקט יוישה, והגון מורן, הגון רבל ישב זצר, ורבינו ניסים, והחזניש, והסטייפלה, הם הקילו, אמרו, אין, זה לא מעכב, אפילו לפעמים, התקיע עולה ויראו, ואפילו זה מנדנד טיפה באמצע, היות שזה תקיע אחד ארוך, אז ממילא זה תקיע טוב. אבל זה רק אם זה תקיע אחד, לא יוצא, הוא תוקע ונפסק באמצע, יש אוויר, הוא תוקע, אם יש הפסק אוויר באמצע, זה כבר מחלק אותו לשתיים, אז זה לא טוב. שבור עם תרועו, אנחנו עושים שבור, למה אנחנו עושים שבור עם תרועו? אנחנו סופקים, אם זה שבורים או תרועו או שניהם ביחד. יש
מחלויקס, על שולחן ערוך מביא מחלויקס, אם שבורים תרועו זה צריך להיות בנשים האחס או שתי נשים. זה ברור תקיעה. אחד עושה תקיעה בשתי נשים, אז זה לא טוב. כל אחד צריך להיות בנשים מאחד. שבורים תרועו, מה זה? למעשה זה בא לסמל, זה התרועו. בתורה כתוב תרועו, ואמרנו תרועה כוונה יבובה, יבובה כוונה בכי. אנחנו חוששים אולי בכי זה גם תחילת בכי וסוף בכי ביחד. אז זה התרוע אחד, כל אחד של התורה. איס הסבור אומר, אם זה כל אחד חייב להיות בנשים אחס. ויש אומרים לא. יש אומרים שנכון זה בא לסמל, אבל כשבן אדם בוכה, בן אדם לא בוכה יועץ הזה, יועץ זה שתי סדה. כשבוכים מתחיל בסוף, הוא מתחיל ואחרי זה הוא מפסיק שנייה, הוא ממשיך הלאה. ולכן בשתי נשימס. יש שתי מילוג, שתי דייס. הלוך אל המייס אנחנו עושים כמו שכתוב בשולחן ערוך במשנה ברורה, בכי יש מחלוקת מתי כן, אבל הלוך אל המייס המינג הוא ש השלושים קוילויס שעושים מיד מה שאנחנו קוראים תקיעס דמיושב, אנחנו עושים בנשים האחס, והתקיעס והשבורים תרועו שעושים בשעס הברוכס, מלכס, זכוינס ושויפרויס, עושים זה בשתי נשימס. זה בבית הכנסת שעושים גם וגם. בבית, כשתוקים בבית, ואמרנו שבבית אנחנו תוקים רק 30, אז עושים בנשים האחס, בגלל שהמשנה ברורה אומר שלכול העלמה בנשים האחס גם כן יוצאים, ולכן בבית עושים הכל בנשים האחס ויוצאים לכול העלמה. מה זה נשים האחס? בנשים האחס המיניק הוא, יש גם נידון מה זה נשים האחס, אם ישיר בתוכו או לא, המשנה ברורה אומר שלהפסיק משהו. בנשים האחס מפסיקים משהו בין השבורים טו, מפסיקים שנייה, חצי שנייה וממשיכים להתרוע. אז זה שבורים טרוע. אז דיברנו על התקיע, על השבורים טרוע ותקיע. מעניין, אם שמו לב, יש שני מנהוגים לשבורים. יש כאלה שעושים שבורים ישר, טו, ויש אומרים שבורים, אוי לבויורת, טו, כל אחד לפי מיניק שלו, הנוסח הוא, האם יש שבורים ישר, ישיר, או שבורים שבור, שבורים שבור. יכול להיות שזה מחלוקת הראשונים, למה? שהראשונים שואלים שאלה, מה ההבדל בין תקיע לשבורים? מה ההבדל בין תקיע? כך הראשונים שואלים, הרמב"ן בראש השונה, דף למד ג' למד בייס. מה ההבדל בין תקיע לשבר? אומר הרמב"ן, זה שבור וזה לא שבור. כך אומר הרמב"ן. מה אני מתכוון להגיד? שזה שבורים זה דוות, ותקיע זה ישר. כך אומר הרמב"ן. הריטבו שם אומר חילוק אחר. הבדל בין שבר לתקיע זה ארוך וזה קצר. זה מפורש. הריטבו אומר, זה אותו דבר, יותר ארוך קצר. זאת אומרת, אצל הריטבו השבורים היה טו, והתקיע יותר ארוך. ולכן זה השתי מנהוגים מה שעושים, כל אחד לפי מיניק שלו, בפוילין ובגרמניה ובהונגריה היו עושים את השבורים ישר, טו, במנהוג אליטה, הם עשו כמו הריטבו, כמו שאמרנו, שהשבורים הוא ישר, בליטה עשו שבור כמו הרמב"ן, וגם מובא בשם
רב חיים בריסקה, בבריסק, רב חיים בריסקה גם כן, עשו גם כן השבר שבור, ובישיבה, בפונוביץ' גם כן עושים את השבורים גם כן שבור. מורון ראש ישיבה רבנו גשן בטרלה, כשהוא בא שנה ראשונה, לפני 80 שנה, הוא תקע שבורים ישיר, אחרי, אחר כך, ניגש אליו הרב מפונוביץ' ואמר שאצלנו בישיבה בליטה נוהגים לעשות שבורים שבור. התימונים הם עושים צור אחרת, הם מנענים את השויפה, הם מנענים את השויפה כמנדנד, ובאמת כך כתוב במגדל אויז על הרמב״ם בפרק ג' שויפה הלוך הדלת. הוא מביא בשם רב שרירי גאון ובשם רב היי גאון, שהם עשו כמו התימונים, שהיו רק מנדנדים את השויפה. ויכול להיות רבנו ניסים עד כדי ככה, מה יכול להיות שגם כן לבני אשכנז גם כן אפשר לעשות את זה, אבל כל פונים הכלל בזה הוא ככה רבו ישראל, כל אחד יעשה לפי מיניק שלו, ומעיק הדין כולם בסדר, כל סוגי שבורים יהיה בסדר. יש מקומות שאחרי התפילה תוקים עם אותו מקום בפונוביץ' שעושים את השבורים שבור, אחרי התפילה למטה יש מישהו שתוקע שבורים ישירות, אפשר, מי שרוצה לצאת יכול לצאת. מורן הרב שח אחרי התפילה ירד הביתה, הוא לא שמע עוד שמעיק הדין, זה הכלל, מעיק הדין יוצאים בכל מיני, כל המנהוגים זה סמל של שבורים ויוצאים בכולם. אז דיברנו בינתיים על התקיעס דה רייסה, על התקיעס של המיניק, את המיניין של התקיעס, וגם את הצורה של התקיע, הצורה של השבורים, והצורה של השבורים טור. רק לציין שאני זוכר כשהייתי ילד קטן, אצל אובי מוירי זצ"ל, הבעל תוקיע, היה תוקיע, תקיע, אובי מוירי, הוא היה מקרי, הוא עשה תקיע, אז הוא עשה תקיע, לא תקיע ישר, כולם עושים תקיע ישר, דוד, הוא עשה תקיע, דוד, זה התקיע, מה זה? זה מאשכנז, הוא היה נכד של הרב הרש, כנראה זה, מאיפה זה הגיע, שכתוב בכל הספורים ששויפה בראש השונה, אנחנו ממליכים את הקודש ברוך הוא בראש השונה, ותקיע זה להמליך את המלך בתקיע. כי ידוע שבאנגליה או בכל העולם הסמל תקיע של מלכוס זה לא תקיע ישרה, הסמל כל פעם שמשמיעים סמל של מלכוס, מה זה? זה סמל של מלכוס. כנראה מזה הם לקרו שגם תקיע, אם תקיע אנחנו ממליכים את הקודש ברוך הוא, אז ממילא עושים תקיע כזה, כל אחד יעשה את התקיע שלו. ומעניין מאוד, אמרנו מקודם ששבורים תרועו, בהתחלה אנחנו עושים בנשים האחס בשלוש הראשונים, ובהמשך אנחנו אומרים, עושים בשתי נשימס. אז אצל מורן ראש השיבה רב שטיימן, הוא היה מקרי, הוא היה מרמז לבעל תקיע מתי לעשות נשים האחס ומתי לעשות בשתי נשימס. איך זה? איך אפשר לרמז? שרי, אנחנו מקים תקיע, שבורם תרועו תקיע, ואחר כך תקיע שבורם תקיע, ואחר כך תקיע תרועו. שבורם תרועו, איך אומרים המילים שבורם תרועו? כן, תקיעו, שבורם תרועו, אפשר להגיד ככה, שבורם תרועו, בבת אחת, זה מרמז לנשימה אחס, שבורם תרועו, אז הוא עושה נשימה אחס, וב-18, שעושים בשתי נשימס, אז הראשי וראשתי מנהיה מקריא שבורים תרועו, או בשתי, להדגיש ששתי
זה בנשים האחס וזה בשתי נשים. עכשיו נשאר עוד דבר אחד לציין, דבר מעניין מאוד, שבן אדם שלא למד הלוחס, הוא נראה שהכל, כל התקיעס של הכל זה אותו דבר. הוא אומרת לא ככה. משנה וגמור בראש השונה, בשולחן ערוך פה בסימן טוב קובצדי, כמה זמן צריך להיות התקיע? כתוב במשנה בגמורה, הרי יש לנו תקיע לפניה, תקיע לאחר, והתרועה באמצע. אומרת הגמורה שהתרועה, שהתקיע צריך להיות אותו אורך מה שיש של התרועה. כמה האורך של התרועה? זה האורך של התקיע. מה זה תרועה? אמר אנחנו לא יודעים. תרועה יכול להיות תרועה, יכול להיות הכוונה של תרועה זה שבורים, אולי שבורים תרועה ביחד. אבל כמה שהוא התרועה באמצע, האורך הזה צריך להיות גם התקיע. אז נתחיל מן הקל על הכובד. תרועה בעצמו, כתוב בשולחן ערוך, יש מחלוקס, אנחנו פוסקים, מחלוקס רש"י ותוספות, אנחנו פוסקים כמו תוספות, שתרועה זה 9 נקודות. דוד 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 דוד. 9 נקודות, זה תרועה. או, אם כן, כשעושים תרת, תקיעו, תרועו, תקיעו, האורך של התקיע גם צריך להיות אורך של 9 נקודות. יפה. כשעושים שבורים, תקיעו, שבורים, תקיעו. מה האורך של השבורים? כל שבר, כתוב, זה אורך של 3 נקודות. תו, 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 כל שבר זה אורך של 3 נקודות. אם יש 3 שברים, 9 כפול 3, אז 3 כפול 3, אז זה 9. מעניין? יש שבורים גם כן, האורך גם כן 9. תרועה זה 9 נקודות, ושבורים זה 3 כפול 3. אומר שהציין, אבל עוד משהו, היות שיש, צריכים להפסיק קצת בין שבר לשבר, אז ממילא זה 9 ומשהו, 9 ומשהו. זה שבורים, אז אם כן גם התקיע, צריך להיות אורך 9 או משהו. כשעושים תשרת, תקיעו, שבורים תרועו, תקיעו. כמה יש באמצע? יש לנו 9 של השבורים, ו9 של התרועו, זה 18. השיעור של 18 נקודות. אז התקיעו של תשרת, צריך להיות אורך, של 18 נקודות. זאת אומרת, נסכם, התקיע של תשרת, האורך של 18 נקודות, התקיע של תשת, של 9 נקודות, משהו, ותקיע של תרת, גם 9. יפה. זאת אומרת, התקיע של תשרת, הוא כפול מהשיעור תקיע של תשת ותרת. מי שאמר לי, ועוד משהו בגלל השבורים. 18 הוא משהו. מי שאמר לי שאף פעם לא שם לב שהתקיע, מי שלמד את ההלכה, הוא ישים לב. כשבא תוקע תשרת, התקיע שלו זה יותר ארוך מתקיע. איך אפשר לדעת כמה זה 9, כמה פחות? קשה לדעת, רק לדעת גדל, להיות רגוע ובטוח, שהאורך של 9 נקודות, שתי שניות. זה בערך שתי שניות. אם הוא יעשה התקיע של תשת, 9, שתי שניות, אז יש לו 9. התקיע של תרת, שתי שניות. והתקיע של תשרת, 4 שניות. אז ברווח יש לו את השיעור של תקיע. זאת אומרת, לסכם, מעניין מאוד, שבשיעור של תקיע, יש הבדל בין התקיע של תשרת לתקיע של תשת ותרת. התקיע של תשת ותרת זה בערך שתי שניות, ולמה שזה האורך של השבורם לבד והתרוע לבד, והתקיע של תשרת
שזה האורך של שבורי וטרו ביחד, אם עושים 4 שניות, זה לא הרבה, זה לא הרבה. הפוך, יש כאלה חושבים זה מדי קצר, אבל ככה זה, בגלל שאפשר לעשות 9 נקודות מאוד, יש כאלו שמדדו את זה, הם יכולים לעשות 9 נקודות בשנייה ומשהו. מי שאמר לי שהוא בדק את זה במחשב, ויכול לעשות 9 נקודות בשנייה או משהו. כן, אבל צריכים להיות רגוע שחוליל לא לעשות פוחס מכישיו, אז לא יוצאים. אז אם זה 2 שניות התקיע של תשעת ותרת, ו4 שניות התקיע של תשרת, אז עדיי יצאו את כל הדין. אז כמדומני רבו ישראל שבזה פוחס היועסה עברנו על כל צורס הידור של תקיע שויפה. ולדעת שתקיע שויפה ביום ראשון זה מצווה די רייסה, ביום שני זה דרבונון, לפי מיניק בני אשכנז מברכים שחיונו בשתי הימים, גם ביום ראשון גם ביום שני. יש עניין אם אפשר שבל תקע יהיה לו איזה פירי או בגד חודש. אני מכיר איזה בל תקע בירושלים, הוא אמר לי שכל שנה ביום שני הוא קונה לעצמו טלס חדש, הוא לובש אותו אחרי שחס לפני התקיעס, אז הוא לובש אותו פעם הראשון ועושה שחיון על הטלס גודל שלו וגם על התקיעס. זה רק כשבשנה רגיל, בשנה שיום ראשון של ראש השון נחל בשבס, אז תוקים רק ביום שני. אז גם הבני ספרד גם כן מבורכים שחיונו ביום שני בחי גבנה, בגלל שלא היה שויף אתמול, ואז לא צריכים פירי, שזה באמת פעם הראשון שאנחנו מבורכים, ואז מבורכים שחיונו. לסכם, רבו ישראל, לסכם, שדיברנו על הרבה נקודות. א', על החייב דרייסה, של כמה תקיעס צריכים לדרייסה, צריכים 30 קוילס לצאת לדרייסה, ואז עושים בנשים האחס, לכן מי שתוקע בבית עושים רק 30 קוילס בנשים האחס. אחרי זה בהמשך בשעס מוסף אנחנו תוקעים כדי להשלים ל-100 קוילס, משלימים לפי בני סברד 30 בלחש ו-30 בחזור סשץ, לפי בני אשכנז רק 30 בחזור סשץ, ואחרי זה אחרי התפילה אחרי 18 לפי בני סברד משלימים עוד 10 קוילס, ולפי בני אשכנז משלימים עוד 40 קוילויס להגיע ל-100. וגם דיברנו על האורך של התקיעס ועל הצור של השבורים, וגם אם בנשים מחס או לא נשים מחס, השם יעזור שאנחנו נזכה כשלומדים את הלוחס אחרי זה, כשמי שרוצה לחזור על מה שדיברנו, זה הכל מובא בשולחן אורך בסימן טוב קובצדית. עכשיו ילמדו טוב קובצדיק, כי ברור מה שכתוב שם, ובסחוס שאנחנו עושים מצווס תקיעס שויפו, שאנחנו נזכה באמת עם הכוח של השויפו, שהשויפו, הרמז של השויפו הוא, הרמז של השויפו הוא תקיע, שבורים תקיע. מה זה הרמז? תקיע זה צדיק, אבל עושים אם עושים תשובה, אם עושים עבירה, זה בא להגיד לב נשבור, לב נשבור, ואחרי זה תקיע לחזור למסלול הראשון לעשות תשובה. ובאמת הברוכה, הברוכה האחרון שאנחנו מסיימים בשויפרויס, כתוב שם שמע כל שויפו ומאזין תרועו ומי דוי מלוך. כך אנחנו מסיימים את הברוכה של השויפרס, שמע כל שויפו ומאזין תרועו ואין דוי מלוך. מה לא של הזה? זה הפרימה גודים מביא בשם הרב הכהן רב רפפורט, אב הכהן, זה יחצתי לברוכה, פשט במשפט הזה הוא מסיים עליו ודברי פי חוכם חיין. מה? כי אתו שמע, כי אתו שמע כל שויפו ומאזין תרועו ואין דוי מלוך. מה השני לושן? אז הוא אומר דובר נפלא מאוד, ובזה נסיים. הוא אומר, יש
מה ההבדל בין שמיה לזונה? אנחנו יודעים, הזינו השמיים ודברו, וסישמע אורץ עם רפי. אומר רשי על המקום, הזינו זה מקרוב, ושמיה מרחוק. שמיה מרחוק. אומר הפרימה גודים בשם הרב רפפות, תקיע זה סמל של צדיק. תרוע זה סמל של בן אדם שיש לו לב נשבח, שבוך. הקדוש ברוך הוא כתוב, הקדוש ברוך הוא אויב. לב נשבו ונדכה, להקים לו יסיף זה. השם אוהב אנשים שהם, יש להם לב נשבח. למה הוא מוכנע את הקדוש ברוך הוא? ולכן, בשויפו, שומע כל שויפו. אדם, כן, הוא צדיק, הכל טוב, הקדוש ברוך הוא שומע ממנו מרחוק. אבל הקדוש ברוך הוא יותר אוהב לשמוע כל שויפו, ומאזין תרועו. הוא יותר קרוב למישהו שבור. בלושן הזונה. בדרך כלל, מלך אוהב כלי שולם, לא כלי שבורים. והקדוש ברוך הוא מעניין, הקדוש ברוך הוא אוהב יותר כלי שבור מכלי שולם. ואין דוי מלוך. איי, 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 איי. ואין דוי מלוך. אתה לא כמו כל מלך. כל מלך רוצה שלם, ואתה אוהב כלי שבור. השם יעזור שאנחנו נזכה לקיימץ השויפו, תיקו וחוית השויפו, בקס לי עם חגינו, כי חוי לישראל הוא משפוט לאלוקי יעקב. מאחלים לכולם שנה טובה וכסיבה וחסים לטבע.